שדיברנו בשבוע שעבר על הלכות ברכות, דיברנו קצת על החלוקה של הברכות, דיברנו על החלוקה של הברכות, שיש ברכות שהן למעשה ברכות הענין, אסור ליהנות מן העולם הזה בלא ברכה, יש ברכות השבח, יש ברכות ההודעה, כל אחת ואחת מהן דינים שונים לה. כשדיברנו על ברכות הענין אז הזכרנו שברכות הנהנין יש חלוקה, יש דבר שגידולו מן הארץ ויש דברים שאין גידולה מן הארץ. אמרנו דברים שגידולה מן הארץ פירושו של דבר שהם למעשה כל הדברים שגדלים בארץ, גם פרי העץ וגם פרי האדמה נקראים גידולה מן הארץ, ו ישועות עזרת השם, מוצלחת ומברכת בכל וכל כל. ו ויש דברים שאין גידולה מן הארץ, כמו בשר, דגים, גבינות, כמהין ופטריות, נקראים אין גידולה מן הארץ. אם אדם ברך על פטריות בטעות בורא פרי האדמה, לא יצא ידי חובה, ברכתם שהכל נהיה בדברו, אף על פי שהם יושבים על הקרקע. הגמרא אומרת מירווה קרבו מערה מיינק לא ינקה מערה אלא מהאוויר. זאת אומרת הם מתרבים על הקרקע אבל הם לא יונקים מהקרקע, הם יונקים מהאוויר. תן לפטריה מכה תראה היא נופלת, אין לה שום חיבור לרצפה, אין לה שום קשורשים, בסך הכל עומדת על הקרקע עם זה דבק כזה, אבל אין לה שום קשר לקרקע. לכן ברכתה שהכל נהיה בדבר. מה זה קטניה? איך? אורז זה מה זה? אורז זה גודל, מה זאת אומרת? אורז זה בורא כל הפטריות, בוודאי. מי שברך בורא פרי האדמה לא יוצא את החובה בכלל. כמהין. כמהין? קילו כמהין עולה 3,000 שקל, יש לך כסף? לא גודלת באדמה. תעשה לה ככה. היא לא יוצאת מהרצפה. היא לא יוצאת מהרצפה. מה? היא צריכה את הלחלוכית של האדמה, אבל היא לא יונקת מהאדמה. היא לא יונקת. היא לא יונקת מהאוויר. הגמרא אומרת, הלכה בשולחן ערוך. מין זה סוג של פטריה מסוימת. סתם ככה צריך לדעת שפטריות זה דבר לא בריא בכלל, עדיף להמעיט בהן. יקר, זה מוכרים, זה עולה 3,000 שקל קילו. איפה יש דברים כאלה? יש לזה טעם כמו של בשר. אני חושב שאני ראיתי את זה, אני אין לי 3,000 שקל לבזבז על השטויות האלה. קשה להשיג. לא, דברים שמגדלים אותם מחוץ לארץ, זה לא גודל בארץ, כמין. פטריות זה תעשייה, פטריות זה תעשייה שהם עושים מנהרה מתחת לאדמה, מכניסים שם מצועה של פרות, זבל של פרות בתוך מגשים, יש שם 85-90% לחות מתחת לאדמה, מהלחות שם הזה אתה שם את המגשים בפנים, בום, יום שלם יש לך פטריות בכל המגשים, מוציאים אותם עוד פעם, טק, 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 טק. הם עושים אלפים של טונות בשנה. אבל זהו, זה הפטריות. אז על כל פנים, מה שצריכים לזכור, שאם אדם למעשה הלך ובלבל את הברכות, אז יש בזה כללים שצריכים לזכור אותם. ברכת שהכל נהיה בדברו, למשל, על הכל אם אמר בדיעבד שהכל נהיה בדברו, יצא. ברכת בורא מיני מזונות, על הכל אם אמר בדיעבד בורא מיני מזונות, יצא, חוץ מן המים ומן המלח שהם לא מזינים. מים לא מזין ומלח לא מזין. אבל על כל דבר אחר, אם אדם בירך בדיעבד כשהבורא מיני מזונות יצא ידי חובה, אפילו מיץ תפוזים שנשחט, בירך בורא מיני מזונות יצא, יין בורא מיני מזונות יצא. מה השאלה בכלל? מה זה לא מזין? זה אוכל.
שהכל נהיה בדברו. ואם בדיעבד בירכת על הבורא מיני מזונות, אמרתי, מה הדין? יצא, כי זה מזין. אבל מים לא מזין, לא יצא. מה זה נהיה סביע? זה מזין את הגוף, זה לא כמו שתשתה מים, זה יחזיק אותך, אתה תהיה במדבר, אתה לא תמות. אם תהיה בלי אוכל, תאכל רק עגבניות, אתה תחיה, זה מחזיק את הגוף. אמנם יחסר לך ויטמינים מסוימים, שאתה לא אוכל, אבל אתה תהיה חלש, אבל זה מחזיק. אבל אם תשתה רק מים, לא תחיה. אני לא יכול לחיות על מים. תאכל מלח, הוא יחיה. ימות יותר מהר, יקבל לחץ דם, יתפוצץ לו הגולגולת. משה. אחרי המילה, על הכל אם אמר בדיעבד בורא מיני מזונות יצא. אני רוצה פשוט לעשות חלוקות ככה. מה הדין אדם שברך בורא פרי האדמה? על שאר דברים. ברך למשל על גבינה, בורא פרי האדמה. על בשר, בורא פרי האדמה. אומנם יש דעת רבי יהודה בגמרא שאומר שגם בהמה היא נקראת בורא פרי האדמה מכיוון שהיא אוכלת מהקרקע, היא גדלה על האדמה. להלכה אין דנחה כרק ביהודה, ולכן מי שברך על בשר בורא פרי האדמה גם בדיעבד לא יצא את החובה. אדם שברך על העץ בורא פרי האדמה יצא, אין שקר בדבר, יש לנו כלל, כל דבר שאין שקר בברכתו יצא את החובה. ובאמת העץ גדל באדמה, לכן בדיעבד אם ברך על... כי הגמרא אומרת מסכת ברכות על הפסוק ברוך אדוני יום יום יעמוס לנו כל יום ויום תן לו מעין ברכותיו. אומרת הגמרא כמה שהברכה יותר מבוררת השבח הוא יותר גדול. בשביל זה ברכת בורא פרי העץ היא יותר חשובה מבורא פרי האדמה, כי בורא פרי העץ היא ברכה, תכף אני אתייחס, ברכת בורא פרי העץ היא ברכה יותר מבוררת. מה זאת אומרת? זה מדויק יותר, זה עץ. אדמה זה משהו יותר כללי, אדמה זה כולל הכל, העץ זה כבר משהו יותר מדויק. לכן כמה שברכה יותר מבוררת היא יותר חשובה, לכן ברכת העץ היא חשובה מאוד יותר מברכת בורא פרי האדמה. לכן אם אלא אם אדם בירך על העץ בורא פרי האדמה בדיעבד יצא, ולכתחילה ודאי שצריך לברך בורא פרי העץ. אין מציאות שאדם יאמר, אתה יודע מה? על הכל אם אמר שהכל יצא, יאללה לוקח תפוח בורא פרי שהכל נהיה בדברו, זה עשה איסור. מה אתה עושה שטויות? צריך לכתחילה לברך את הברכה הראויה. רק בדיעבד שאתה היית, אז אתה מברך על זה שבירכת שהכל נהיה בדברו בדיעבד יצא. טוב, לכתחילה ודאי צריך לברך את הברכה הראויה. עכשיו לגבי סדר הברכות, מה שאתה שאלת, אז ככה, ברכת העץ היא יותר חשובה מברכת האדמה, ולכן לכאורה יש חשיבות לעץ יותר מהאדמה. ויש את הסדר שעשה הגאון מווילנה, שהגאון מווילנה עליו השלום אמר הסדר הוא מגע אש. מה זה מגע אש? מגע אש פירושו של דבר מזונות, גפן, העץ, אדמה, שהכל. זאת אומרת הראשון במעלה זה מזונות, ודאי שלא מדברים פה על המוציא, המוציא הוא הכי חשוב מכולן. לא הכניסו אותו פה מכיוון שברגע שאתה מברך על סעודה אז אתה בפנים. אז מזונות, אחרי זה גפן, אחרי זה עץ, אחרי זה אדמה, ואחרי זה שהכל נהיה בדברו. אבל זו לא דעת מרן, זו לא דעת מרן, זו לא דעת הרמב״ם. כן, דעת מרן, וזה גמרא מפורשת למעשה, וגם הגאון מווילנה לא דיבר בכל אופן אלא בדברים מסוימים. זאת אומרת כך, הגמרא אומרת היו לפניו צנון וזית, כן, מברך על הצנון ופותר את הזית. למה? הגמרא דיברה שם למעשה על מצב של עיקר וטפל. הוא אוכל צנון והוא רוצה להפיג את החריפות של הצנון, אז הוא אוכל אחרי זה זית, אז ממילא הוא לא מברך בכלל. אבל רש"י הביא שם, רש"י מקשה שם, אומר שם דבר כזה, אומר רש"י יש הרבה שטועים בסוגיה זו, כך כותב רש"י, הרבה טועים בסוגיה זו וחושבים שכאשר אדם ברך על צנון בורא פרי האדמה, ואף על פי שהיה לו להקדים את העץ, כן? למה? אומר כי הם סוברים שאם בירכתי האדמה על צנון ממילא בדיעבד נפטר גם הזית. למה? כי אם בירכתי על זית בדיעבד בורא פרי האדמה, הזית יצא, נכון? כי זה עץ, ואם בירך על עץ אדמה יצא. ממילא כשבירכתי על צנון אדמה בעל כורחי זה פתר את הזית. אומר רש"י הדברים הללו הם לא נכונים כלל ועיקר. למה? כי כל מה שאמרו שבירך על פירות העץ בורא פרי האדמה יצא, זה רק בתנאי שבירכתי על זית בורא פרי האדמה בטעות. אבל אם בירכתי על אדמה, רציתי לאכול עכשיו צנון ולידי יש גם זית ואחרי זה בירכתי על זית, ודאי שאני מברך על הזית בפני עצמו, כי האדמה לא פותרת את הזית בכל מקרה בזמן שלא חשבתי עליו ולא החזקתי אותו בידי ופתעיתי בברכה. שלא טעיתי, אני מברך על כל אחד בפני עצמו, וזו הלכה בשולחן ערוך. מרן פסק את הרש"י הזה להלכה.
ולכן ודאי, מי שברך אדמה על מה שהיה בשולחן ואחרי זה רוצה לאכול לעץ, אז יש לי מברך על העץ בפני עצמו ועל האדמה בפני עצמו. כל אחד מברך בפני עצמו. בוודאי לא יהיה מצב שכזה חלילה, כמו שיש כאלה, שמה הם עושים? בט"ו בשבט שמים פירות על השולחן, מברכים העץ על תמר, אחרי זה מברכים העץ על תאנה, אחרי זה מברכים העץ על תפוז. זה מדרוב מדאורייתא ומדרבנן. למה? ברגע שברכת פעם אחת העץ, פתרת את כל מה שיש לפניך. מה זה הדבר הזה לברך כמה פעמים העץ? זו ברכה שאינה צריכה. כל המברך ברכה שאינה צריכה, אומר הרמב״ם, עובר על איסור דאורייתא שלא תישא השם, השם אלוקיך לשווא. לכן זה חמור מאוד. לכן צריך קודם כל לדעת שכשאני הולך לברך ברכה, צריך לדעת שזה מאוד חמור. ספק ברכות להקל, ואמרתי את זה כמה פעמים, וכל פעם אני שואל את השאלה הזאת ואף פעם אף אחד לא זוכר. ושאלנו, למה אומרים ספק ברכות להקל? למה לא אומרים ספק דרבנן לכולה? הרי כל הברכות כולם הם מדרבנן, אין לנו ברכות מדאורייתא חוץ מברכת המזון שהיא לכולי עלמא. ברכת התורה זה מחלוקת מהרמב"ן והרמב"ם. ברכת על המחיה גם מחלוקת ראשונים, האם מה שהגמרא אמרה ארץ הייתה וסורה גפן תאנה ורימון זה כולל גם זה מדאורייתא או לא. טוב, ברכת המזון רק היא לכולה על מה מדאורייתא. שאר ברכות אומר תוספות, כל הברכות כולן מדרבנן. הכתב הרמב״ם, הכתב הרשב"א, כולם כתבו ככה, כל הברכות הם מדרבנן. זו גמרא מפורשת. אחרי נמילה, אם כל הברכות הם מדרבנן ואני בספק אם בירכתי, למה אנחנו אומרים ספק ברכות להקל? למה צריך להמציא כלל חדש? תגיד ספק דרבנן לכולה. ולכן למה לא היה מספיק שאני אגיד ספק ברכות להקל? ספק דרבנן לכולה, למה זה לא היה מספיק? תגיד ספק דרבנן לכולה. הוא אומר, אני יודע לכולה, אז אני לא מברך, מה הבעיה? אתה אומר, טוב, אבל קצת יותר לחדד. התשובה היא פשוטה, כי כשאני אומר, למשל, ספק דרבנן לכולה, כן? ספקה דרבנן לכולה. זה אומר, שאם יש לי דין מדרבנן, הוא ספק, אז אני יכול להקל. אז אני אומר לך, אדוני, תקל, זה מדרבנן. ספק דאורייתא לחומרא דחמיר. אבל בדרך כלל כשיש לי דין מדרבנן ואני אומר לך ספק דרבנן לכולה, זאת אומרת תקל, אבל אם אתה רוצה להחמיר תבוא עליך ברכה. כאן אומרים לך, יא חביבי, פה אין דבר כזה להחמיר, ספק ברכות להקל ולא להחמיר. אם אתה מחמיר תעשה עבירה. למה אסור להחמיר? כי אתה עובר על איסור של ותישא השם השם אלוקיך לשווא. לכן כמו שאמרנו, מאוד מאוד צריך להיזהר וללמוד היטב דיני הברכות, מכיוון שיש בזה חשש. אם לא בירכת, יש לך בעיה של גזלן. כל הנהנה מן העולם הזה ולא ברכה, כאילו מעל, מעל בקודשי שמיים, זה דבר נורא והיום, נקרא גזלן, כאילו גוזל אביו ואמו, שנאמר, גוזל אביו ואמו ואומר אין פשע, חבר הוא לאיש משחית. חז"ל ישבו אותו, למי זה לאיש משחית? לירובעם בן נבט שחטא והחטיא את ישראל. נורא והיום. ומצד שני, אם תברך שאתה לא צריך, אמרת לא תיסע. אני נמצא בין פטיש לסדן, אני צריך לדעת, לברך או לא לברך. אם אברך, אוי לי מיצרי ואוי לי מיוצרי. אם לא אברך, איפה הולכים? לכן צריך לדעת טוב, מתי לברך ומתי לא לברך. לכן, אם אדם ילמד היטב הלכות ברכות, אז ודאי שהחשש לתקלה הוא הרבה יותר קטן, עד לכדי שיהיה אפסי, שאדם ממש ידע את ההלכות טוב. ולכן כדאי תמיד לשאול, אם אתה מסופק, תשאל את הרב. הגמרא אומרת, מי שלא יודע לברך, ילך אצל חכם וילמד. מה יתקנתם? מה תקנתו? שואלת הגמרא. ילך אצל חכם עיקרה, מעיקרה זה מההתחלה, וילמד כדי שלא ייכשל בהלכות ברכות החמורות. כן. בוא נאמר לך כך, ברכה אחרונה צריכה שיעור. מהו השיעור? שיעור אכילה. מה נקרא שיעור אכילה? כל שיעורים שבתורה וכזית. פחות מכזית, אומרת הגמרא, זה לא נקרא אכילה. למשל, בערב תאכלו מצות. כמה צריך לאכול מצות? חבילה, קילו, 100 קילו. התורה אמרה תאכלו, כמה לאכול? אומרת הגמרא, אין אכילה פחותה מכזית. צריך לאכול כזית. אחר כך באו הדינים, איך אוכלים את הכזית, הכזית הזה או הכזית הזה, אנחנו עושים כמה כזיתות בגלל הספקות. אבל מצד הדין צריך לאכול כזית מצה. כשהתורה אמרה לא תאכל, לא תאכל כל נבלה, לא תאכל כל תועבה, נבלה וטרפה לא יאכלו. מה זה, כמה אכילה של איסור? בכזית. אדם שאכל חזיר או נבלה בר מינן פחות מכזית,
הוא עבר איסור, חצי שיעור אסור מן התורה, אבל אפשר לתת לו מלכות בבית דין, כי זה לא נקרא אכילה עדיין. וגם זה, גם אם הוא יאכל חזיר שלם, בר מינן, חזיר שלם, אבל הוא כל כזית יאכל אותו בהפסקות. אתה זוכר את השיר הזה של הילדים? אחד, שתיים, בהפסקות, שתיים. אתה זוכר שהם משחקים עם חבל? אז זה גם כן, מה עשה? אכל, קצת, חיכה, 10 דקות. דוגמה. עוד פעם אכל קצת, חיכה 10 דקות. אפילו גמר את כל החזיר, זה לא מצטרף, זה כאילו לא אכל שיעור בכלל. למה? כי צריך אכילת פרס בכדי אכילת פרס. זאת אומרת, צריך אכילת כזית בכדי אכילת פרס. מה זה אכילת פרס? הרבה מתבלבלים במילה הזאת פרס. חושבים שמחות מה תקבל פרס בחשגד. פרס, פירושו של דבר בארמית פרס, זה חצי, מלשון פרוסה. חצי. אז מה הביאה שם? פת צהורים בגודל שלה. טוב, לא ניכנס לזה עכשיו, אבל על כל פנים זה פת של... של גודל מסוים שחזל הביאו, שהזמן שאדם אוכל אותו לוקח מחלוקת בפוסקים, האם זה 3 ביצים או 4 ביצים, רש"י סובר זה 4 ביצים, הרמב״ם סובר זה 3 ביצים, והסימן של זה, איך אנחנו יודעים? איך קראו לרש"י? שלמה. כמה אותיות יש בשלמה? 4. הרש"י סובר 4 ביצים. הרמב״ם, מה היה שמו? משה. כמה אותיות? 3 אותיות, 3 ביצים. זה המחלוקת בין רש"י לרמב״ם. אז טוב, לענייננו, אני לא אכנס לכם עכשיו לכל השיעורים הללו ולסבך את הראש, אבל דבר אחד שנזכור. מה שצריכים לזכור זה יסוד גדול, זה שבשביל לאכול כזית ולהתחייב בברכה האחרונה, זה צריך להיות גם בכדי אכילת פרס. זאת אומרת, אם אכלתי כזית, לא רק כזית, שזה גם יהיה בתוך שיעור של 9.5 דקות, 9.5 דקות, יש דעות של 4.5 דקות, יש דעות של 7.5, הדעה הממוצעת 9.5 דקות, אז הזמן הזה... אכלתי כזית, צריך לברך. עכשיו, איך אני יודע כמה זה כזית? כמו שאתה שואל. כזית זה 27 גרם. עכשיו, אתה אומר, אני לא יודע כמה זה 27 גרם. אז לך תחילה, צריך לשקול. אבל לפעמים אתה גם יכול עם היד שלך להרגיש. אבל יותר מזה, אם אתה לא יודע, כתבו הפוסקים, מכיוון שבאמת להלכה, הגמרא לא דיברה על משקלים, אלא על נפח. הרב משה לוי עליו השלום כתב בספר שלו, בהלכות ברכות בספר שלו, הוא כתב ככה, ש... זה לא רק הוא כתב, גם משנה ברורה הביא את זה והרבה הביאו את זה, שקופסת גפרורים, מכיר את הגודל שלה? תשאר בנפשך עם מה שאכלת, אפשר לדחוס את זה בקופסת גפרורים, זה ימלא אותה, אתה יכול לברכה האחרונה. זה נקרא נפח של קופסת גפרורים, בדיוק, לא פחות ולא יותר, זהו הנפח של, של כזית. הבנת? אז אם אתה יודע שאכלת כזה נפח, אבל למעוך את האווירים, אני מתכוון, אל תשים לי שתי במבות בתוך קופסת גפרורים, זה לא שווה כלום. כי זה מלא אוויר, למעוך את האווירים שהבמבה יהפך להפקה, ואז הוא מילא את הקופסה, אז אתה יודע שאכלת שיעור. הבנת מה אני מתכוון? אם אדם, מה? אתה יודע, יש בורקס כזה, ויש בורקס כמו אונייה. אתה אומר לי בורקס אחד. יש בורקסים שמוכרים אחד, אתה אוכל אותו, אתה שבוע פטור מלאכול. זה, מה זה? כמו מן. זה מה זה? אני לא יודע מה זה בורקס, יש בורקס טורקי, זה של פרסים, אז אתה נותן לאורחים רק אחד, לא יותר. אתה מבין? אז זה מסכן, האורח מת. מסכן, בדרך הביתה מת. אז זה, ודאי אני אומר את זה בהלצה. אבל תזכור דבר אחד, בורקס יש כל מיני גדלים. כשהיית מדברת על הבורקס המשולש, של גבינה, אז בגדול בוא לא נדבר על הגודל, בוא נדבר רק רגע על המילוי. קודם כל צריכים לדעת שמילוי לא מצטרף. זאת אומרת, אם אני אכלתי בורקס והמילוי שלו הוא ענק, מלא תפוחי אדמה וההיקף שלו של הבצק הוא מאוד קטן, אין על זה ברכה אחרונה. אי אפשר לברך על זה ברכת על המחייה, מכיוון שהקמח שאכלת הוא כלום. אני צריך קמח נטו. הקמח נטו אכלתי שיעור כזית או לא? אם לא אכלתי שיעור כזית, לא שאני אברך על זה ברכת על המחייה כלל ועיקר. מה הדין אם עכשיו בוא נאמר אכלתי בורקס, בוא נשאל שאלה אחרת, אכלתי בורקס גדול אבל הגודל שלו היה כולו מלא בתפוחי אדמה וההיקף שלו היה מאוד מאוד דק, הרכה בך והענוגה מאוד, אשר לא ניסתה כף רגלה הצג על הארץ. דק דק, ובפנים מלא תפוחי אדמה בשיעור של כזית. ובירכתי בורר מיני מזונות. עכשיו, במילוי היה שיעור. בבורקס לא היה שיעור. המילוי, מה הברכה האחרונה של המילוי? בורא נפשות. נכון? המילוי, הברכה שלו בורא נפשות. ההיקף, הברכה שלו בעל המחיה. אבל אני לא אכלתי מההיקף שיעור, אבל מהמילוי כן אכלתי שיעור. בירכתי מזונות בהתחלה. אני יכול לברך בסוף בורא נפשות על המילוי או לא? הבנתם מה שאני שאלתי? אתם מבינים את הציור? זו מחלוקת בין מרן הרב עובדיה, בין עוד פוסקים, בדעת הרב משה לוי עליו השלום.
הרב משה לוי בספרו ברכת השם כותב שאף על פי שלא אכלת שיעור מהכיסוי, אכלת מהמילוי, אז תברך בחר האחרונה על המילוי. בואו לפשוט. הרב עובדיה אומר, אין דבר כזה. זה בטל למה שאכלת, ולכן אתה לא מברך בחר האחרונה כלל ועיקר. כי זה בטל, מה בירכת בהתחלה? בזונות או בפרי האדמה? זה חלק מהעניין, אז אתה לא מברך. בסדר. בקיצור, זו מחלוקת. להלכה, אנחנו חושבים לספק ברכות להקל, ולהלכה לא לברך. אם הוא גורס, אם הוא גורס, אז במצב כזה אני לא יודע אם הוא צריך ברכת המזון בגריסה הזאת. זה אפשר לקחת זו להיות מגריסה של מכוניות כבר. אז תראה, בוא נאמר כך. אם אדם הולך לאכול עכשיו בורקס, אני יודע שזה ארוחת בוקר שלו. עכשיו הוא לוקח, למשל, הוא לוקח חוגות בשיעור של 216 גרם. אז הדין הוא שבמצב כזה חבר ברכת המזון. אבל עוד פעם, המילוי לא מצטרף. אז אם שקלת לי בורקס ועכשיו 216 גרם, אתה לא יכול בכלל, זה עדיין המוציא ברכת המזון. למה? כי יש מילוי. תוציא את המילוי, זה לא ישקול 216 גרם. זה ישקול 160. כן. כמה זה שוקל? אתה רוצה המלצה טובה? אל תאכל בורקסים. שמעת מה אמרתי לך? אל תאכל בורקסים. יש פה מישהו היה בא לשיעורים בגיל 35, נפל, עבר ניתוח מעקפים. כשהוא הגיע לבית חולים הוא חשב שהוא מדי מבוגר, שהוא מדי צעיר. מה אני? ראה שם בחור בן 22, ניתוח מעקפים. אומר לרופא, מה זה? אומר לו, זה בורקס. הבורקס, תבינו, בורקס, מלאווח, ג'חנון, כל הגיהנום הזה, יש בפנים מרגרינה, לא רק מרגרינה, מרגרינה תעשייתית. תדעו, מבחינה מדעית, ההבדל שבין פלסטיק לבין מרגרינה, זה מולקולה אחת. הבנת מה אמרתי? בגוף זה נהפך לאותם. זה נכנס לתוך הווריד, זה יוצר שכבה, והווריד מתקטן עד שהוא נסתם, ופתאום אם מסתם אחד מהם, אי אפשר להתקיים. אתה פשוט איננו. הוא היה בחור טוב, אכל הרבה בורקס. חבר'ה, תשתדלו להימנע מהזבל הזה. למה? ונשמרתם מאוד לנפשותיכם. היום לצערנו התעשייה ארורה, פיצה גם נורא, והיום גם פיצה, יש כאלה, אני לא יודע, כל יום אוכלים פיצה, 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 והם לא מבינים, זה לא טוב. הגבינה הצהובה הזאת זה דבר ארור, זה דבר ארור. והפיצות שמופיעות ברחובות, אל תחשדו בקשרים בכלל שהם שמים לכם באמת גבינה צהובה. זה גבינה צהובה סינתטית. זה גם נוטה לפלסטיק. אז תדעו לכם למה זה הרבה יותר זול. מי תוך הגבינה צהובה כל כך יקרה, אז הוא שם לך בררה. ואתה לא מבין, אתה אוכל וזה טעים. ולא כל מה שטעים בפה, טעים לקיבה וטעים לכל האיברים בפנים, וזה עושה טוב, זה עושה הרבה נזק. חבר'ה, הרמב״ם כתב בהלכות דעות, האדם לא יאכל מה שטעים והערב לפי שעה, אלא יאכל מה שמבריר את גופו. תהיה בן אדם ותשלוט על השכל שלך, אבל תבלע, כמו אני לא יודע מה, בלי לחשוב. למה חבל? אחר כך משלמים על זה ביוקר. ביוקר, בר בינן, חבל. רבותיי, לשמור ולא לאכול את השטויות האלה. אז יש הרבה אנשים לצערנו, שהם חושבים שהם עושים טובה לאנשים, ובהזכרות דוחפים לכולם בורקסים. הדבר הזה הוא לא כל כך מבורך. לא כל כך מבורך. עדיף שתביא לאנשים דברים אחרים, ואל תרחשיל אותם בזבל הזה. כדאי מאוד בבית לא להשתמש במרגרינה בכלל. אצלי בבית למשל מרגרינה אין לה כניסה בדלת, אין לה כניסה, היא לא עוברת. אין כניסה למרגרינה בכלל. שמן סויה לא נכנס. שמן סויה הוא לא טוב בכלל, הוא גרוע מאוד. רק שמן קנולה. צריך לדעת, הדברים הללו הם דברים שהם בנפשנו. התורה אמרה ונשמרתם מאוד לנפשות אחרים. למה שמה להתעסק בשטויות? אדם שם מלח בתבשיל, עדיף להשתמש במלח בישול, מלח גס, לא להשתמש במלח דק, המלח דק הוא הרבה יותר גרוע. אנשים לא יודעים את הדברים האלה. כדאי מאוד לשים לב לפרטים הללו. אני בבית בחיים לא מבשר מלח רגיל, רק מלח גס. כל הדברים הללו הם מאוד מאוד חשובים לדעת, כדי באמת לחלקל חכם עיניו וראשו. בשדמה אחר כך להגיע לכל מיני דברים, כל מיני עניינים, בשדמה. עדיף לאדם להימנע, שומר נפשו יחק מהם. זרוק אותם, לא יתעסק איתם בכלל. לא, אני לא מדבר על מלח שאני שם טיפה על ביצה עכשיו, הבישול. כמה מלח אני כבר משתמש בביצה או באיזה משהו, זה טיפה מן הים, זה כלום.
בוא תיקח דוגמה, דגים. דגים באקווריום, יש עניין לשים להם מדי פעם מלח, זה מבטל כל מיני מרעין בישין מהמים. אם אתה שם להם מלח רגיל, ספור עד 10, ותראה צללו כעופרת במים אדירים. הם מתים. שים מלח בישול, אין שום בעיה. אתה יודע מה אמרתי? המלח הרגיל לא מכיל יוד. חסר בו הרבה דברים והוא מזיק מאוד. לא להשתמש בו כמה שפחות עדיף. יש כאלה אנשים שקונים מלח בישול, התותחים, מלח בישול, תוכנים אותו בבית עם המתחנה הזאת של ה... זה הדקה הזאת שתוכנת את הסוכר, תוכנים אותו ומשתמשים בו. כי את המלח הזה הוא לא שווה, הוא מלח מזוקק וחסר בו הרבה הרבה דברים, הוא לא בריא. אתם רואים, אתם גם מקבלים פה גם סדנת בריאות בנוסף לכל. אנחנו נעשה לכם תוספת על המחיר של הכרטיס אחר כך. כן. מה מברכים עליו? ברכת המזון? טוב. אדם שאוכל ספגטי, אדם שאוכל ספגטי או קוסקוס או כל תבשיל שבקדרה שעשוי מחמשת מיני דגן, פתיתים, יטריות, ספגטי, קוסקוס, כל הדברים הללו, לעולם אין עליהם ברכת המזון, לעולם, מכיוון שמעשה קדרה זה לא מעשה אופה, וגם אם תאכל 10 קילו ספגטי, ברכה ראשונה זה בורא מיני מזונות, ברכה אחרונה זה על המחיה. יותר מזה, אפילו לחם שהפכת אותו למעשה קדרה, לקחת לחם ובישלת אותו, לקחת לחם ותיגנת אותו, אז אם הוא לחם שיש בו כזית ותיגנתי אותו כשהוא שלם שיש בו כזית, אז הוא נשאר המוציא לעולם. אבל אם לקחתי עכשיו, אדם ממהר לעבודה, יש לי בשבילך הצעה, אתה ממהר לעבודה ויש לך בעיה עם ברכת המוציא, נטילת ידיים, בעיות, אתה יכול להיות בבית, לקחת פרוסה של לחם, לחתוך אותה לחצי, לתגן אותה עם ביצה, וזה בורא מיני מזונות גם אם תאכל מזה 10 קילו. למה? זה בורא מיני מזונות ברכה האחרונה על המחיה. למה? כיוון שזה נקרא מעשה קדרה. זה התבשל, זה התגן. אתה מבין? אז זה פטנט שיכול לעזור להרבה אנשים שמסתבכים בעבודה, איפה להשיג מים ליטול ידיים, איפה להשיג כלי, איך הוא יעצור, איפה יברך ברכת המזון. אתה יכול לברך מזונות ולאכול בלי שום בעיה. איתמר. אין לי שעון, אבל... תחייך, כפי שאני אתן לך איזה ערך, תחייך. איפה כולם? חייל פה? אני ערב איך שהכל נשמה שלי, זה לא תלוי, זה לא הבעת עלייה. יש לנו כלל שבאיפה שיש בצק אנחנו אומרים כלל, זה תוספות כתב את הכלל הזה, מרן הביא אותו להלכה. קמחא עיקר, כל מקום שיש קמח, הקמח בא לטעם ולא לדבק, הקמח הוא העיקר, מברכים בורא מיני מזונות. אני אסביר. המדם עכשיו עשה עוגה, אשתו עשתה עוגה בבית, כן? הוא רוצה לדעת מה מברכים על העוגה, בורא מיני מזונות או שהכל נהיה בדברו. אתה רואה העוגה הזאת זה עוגת גבינה, זה גרובה גבינה, מה מברכים עליה? שהכל לא מזונות. יש בפנים אבל גם קמח, איך אני מתייחס? תלוי. שאלת אשתך, בשביל מה שמת קמח? אז אם תגיד לך, תשמע, אם אני לא אשים קמח, זה אין מה שיחזיק אותו, יתפרק לי, זה שהכל נהיה בדברו, כי הקמח אין חשיבות, ברק לדבק, לא שווה כלום. אבל אם שמו את הקמח בתור טעם, אומרת, שמע, זה משפר טעם, יש לו איזה תחתית כזאת שזה בא לטעם, זה נהיה בורא מיני מזונות. אז הכל תלוי בעניין. קמח אפילו הוא המיעוט בהרכב, אבל הוא בא לטעם, הוא תמיד בורא מיני מזונות. זה כלל, כלל ברזל. איפה אני יכול לתת לכם דוגמה לזה? למשל יש בוטנים אמריקאים. בוטנים אמריקאים, איך אתה קורא לזה? בוטנים. יש קבוקים. מה מברכים על זה? בורא מיני מזונות. אבל אני אוכל בוטנים. לא, יש למה לציפוי קמח. הוא בא לטעם, הוא לא בא לדבק. זה כל הטעם שלו, בורא מיני מזונות. מה? בשביל מה? לא צריך, מה פתאום? נכון? ביצה אחת. אחד. בוודאי, ביצה אחת יש בשיעור. יש שיעור כביצה, לא כזית. עוד פעם אתה מכניס לי את השניצל. עוד פעם אתה בא עם השניצל הזה. מזונות. ככה אתה אומר. מחלוקת. הרב של אבי, כן, אבל הרב עובד יכול להיות כזה. הרבה, יש מחלוקות בזה. כן. מכיוון שקרמבו
המטרה היא הקרמבו, והקרמבו ששמו לו תחתית, שמו אותו בשביל שתחזיק אותו. למה אין מציאות להחזיק את ה... אין מציאות, זה בדיוק כמו גלידה. מה אתה מברך על גלידה? מזונות? וגלידה בתוך גביע. איך? לא, מה זה? זה לא שייך. הכתוב בהלכה דבר כזה, שאם אדם באמת הלך להבחנות, והיה רעב, ולא מצא מה לקנות, הכל בלי השגחה, דבר יחידי בסכין היה שם קרמבו, זה הלך קנה ארגז קרמבו. תחן ארגז קרמבו המהבול הזה. ממה הוא רוצה לסבוע? אין מצב לסבוע, מקצפת. דרך אגב, גם הקצפת הזאת היא לא בריאה. זה לא הדבר טוב שיוכל אותו. דברים האלה מוקצה מחמת מיוס, צריך לעשות אותם. אז מברכים, במצב כזה שאתה רעב, כתוב יברך מזונות ובלבד ויפתור את הקרמבו. מה פתאום יברך פעמיים? לא צריך. אז זה תלוי, אם האדם לא רעב. אותו דבר בקסטה, אדם אוכל קסטה עכשיו. ויש בפנים גלידה. זה מברך בורא מיני מזונות. למה? יש פה עכשיו את הקסטה הזאת שזה בא לטעם, ואדם אוהב את זה וזה חשוב לו. מברך על זה בורא מיני מזונות. טוב, יש הרבה כללים והרבה דינים והרבה עניינים שוודאי לפתור אותם על רגל אחת, זה לא על רגל.